שלום צופים יקרים, שמי אלעד שוקר. היום נלמד להכין מתכון שנקרא קרפצ'ו. את הקרפצ'ו אני אכין מבשר של סינטה טריה. הקרפצ'ו זאת מנה שמקורה באיטליה, מנה קלאסית. הפירוש של קרפצ'ו זה פרוסות דקות. יאללה, בואו נתחיל. אני לוקח את נתח הסינטה, אני מוריד את השכבה הזאת שיש לו פה שכבה של שומן. אני פשוט אוריד לו את השכבה הזאת. זהו. זהו, הנתח נקי. אפשר להתחיל. קרפצ'ו צריך לפרוס ממש דק. רצוי לבקש מהקצב שיפרוס אותו אצלו בקצבייה, באטליזים. הסינטה הוא בשר בריא, הוא בריא בגלל שהוא נקי לגמרי משומן. כמו שאתם רואים, אין שומן בכלל. אוקיי, עכשיו אנחנו מסדרים את הפרוסות של הבשר על הצלחת. אנחנו משטחים את הפרוסות בשביל שנוכל לטבל אותם כראוי. אוקיי, זה מספיק לנו. עכשיו לקרפצ'ו יש עוד שיטה. אני לוקח נייר פרגמנט, מניח אותו על הבשר, שם טיפה שמן על הנייר, ואני פותח את הבשר, פותח ומשטח אותו בעזרת הידיים. בשיטה הזאת הבשר נהיה ממש דק ויותר נעים לאכול אותו ככה, ממש מתפרק בפה. אוקיי, זה מספיק. אפשר לראות כרגע איך הבשר נפתח ואיך הוא השתטח על הצלחת. נסדר את משטח העבודה. אוקיי, מהקרפצ'ו מתלווה סלטון של עלי רוקט שהכנתי מבעוד מועד. על הסלט הזה אני אוסיף שומר. שומר הוא ירק מאוד מרענן, הוא מתלווה מצוין לקרפצ'ו. נפרוס אותו לפרוסות דקות. זה מספיק. בסלט נוסיף גם צנונית, פרוסות דקות. זהו, סלט נטבל במעט מלח, טיפה שמן זית.
ומיץ לימון. זהו, סלט מתובל. טוב, עכשיו לטיבול של הקרפצ'ו. מיץ לימון, מיץ ממש מחצי לימון, צריך פה הרבה לימון, שיקבוש את הבשר כמו שצריך. זהו. נטבל במלח גס. שמן זית כמובן. פלפל גרוס. סלמי מצוין. טוב, זאת המנה שלנו. קרפצ'ו סינטה בליווי של סלט רוקט עם צנונית ושומר. שיהיה לכם בתיאבון, נתראה במתכונים הבאים.